בראשית, החללית הישראלית הראשונה שהגיעה לירח. היום לפני שנה הצלחנו ללכוד את הירח. ישראל עשתה היסטוריה, ואחרי מסע של מעל לשישה מיליון קילומטרים בחלל, הצלחנו לבצע את התמרון המשמעותי שהפך אותנו למדינה השביעית בעולם שהגיעה לירח. המסע עצמו התחיל הרבה לפני, ברעיון של שלושה מהנדסים, יריב, כפיר ויונתן. הם שמעו על תחרות בינלאומית לפיתוח חללית פרטית ראשונה שתגיע לירח. רעיון זו תמיד ההתחלה המרגשת, אבל כדי להגשים רעיונות גדולים צריך הרבה שותפים אמיצים לדרך. אל SpaceAL הצטרפו המהנדסים המנוסים של מפעל החלל בתעשייה האווירית, בית החלל של ישראל, מוריס קאן, משפחת אדלסון, סוכנות החלל הישראלית, מכון ויצמן, אוניברסיטת תל אביב, אפילו נאסא, ועוד רבים אחרים. הדרך לשיגור ארכה 8 שנים, במהלכן בישראל פותחה, תוכננה ונבנתה החללית הראשונה הזאת. השיגור עבר בהצלחה, ואיתו החל המסע בחלל, אבל בדרך היו אתגרים רבים. עוקבי החללית המשמשים לניווט החללית לא תפקדו כמתוכנן, המחשב כל הזמן התחל את עצמו. היו הפרעות חזקות מהקרינה העצומה שיש בחלל. חלל, חלל, חלל. אבל גם על אתגרים אלו הצלחנו להתגבר באמצעות עבודת צוות וחשיבה יצירתית. ואז הגיע התמרון הכי קריטי במשימה. לכידת מסלול הירח. אנחנו ידענו שאם אנחנו לא לוכדים את הירח בהצלחה, בראשית נכנסת למסלול בלתי ידוע לכיוון השמש. התקשורת איתה תאבד, לא נוכל להחזיר אותה לעולם. המהנדסים הנועזים של SpaceAL והתעשייה האווירית שלחו את הפקודה מחדר הבקרה בישראל. המנועים נדלקו בזמן, בראשית ביצע בהצלחה את התמרון המורכב. מדינת ישראל הגיעה לירח. עכשיו הגיע הרגע הגדול הבא, הנחיתה. העולם כולו צפה בחללית הקטנה שלנו שמעיזה לנסות לנחות בניסיון הראשון לירח. לנחות על הירח זו באמת משימה קשה שמעט מאוד מדינות ניסו ועוד פחות הצליחו. היינו כולנו ביחד, החזקנו אצבעות וקיבלנו תמונה מדהימה. ואז, תוך כדי תהליך הנחיתה, מד התאוצה הפסיק לעבוד. זה רכיב קריטי שבעזרתו מחשבים מהי מהירות של החללית וכך מכוונים את המנועים להאטה הנחוצה לנחיתה רכה. הצוות רצה לעזור והתחל את המד הראשי, אבל זה גרר תגובת שרשרת של תקלות, ובסוף המחשב הראשי לא עמד בעומס והתחיל את עצמו מחדש. המנוע קבע ובראשית סיימה את שלב הנחיתה במהירות גדולה הרבה יותר מדי. אוץ'. היה לנו עצוב, אבל זה לא משנה, ידענו שהצלחנו, שיגרנו חללית לירח. כשיוצאים לדרך ארוכה, אי אפשר לדעת מה יישאר עד הסוף. האמת היא שאלו שמנסים לפרוץ יכולים לדעת רק דבר אחד בוודאות. יהיו כישלונות בדרך להצלחה. זה קורה לכל מי שמנסה. מעבר להגעה עצמה לירח, המטרה הייתה לעודד חלומות אצל אנשים צעירים. קיבלנו מילדים, ממש כמוכם, המון מכתבי תמיכה. קיבלנו פרגון אדיר. מאנשי וסוכניות החלל מכל העולם. תכלס, עשינו היסטוריה. שיגרנו את החללית הפרטית הראשונה בעולם. ואנחנו המדינה השביעית שהגיעה לירח. יש לנו, לישראל כולה, הרבה במה להתגאות. המסע שלנו ממשיך והמסע שלכם יכול להתחיל ממש עכשיו. אנחנו מבטיחים המון אתגרים בדרך, אבל התפקיד שלכם ולחלום, להעז, לצאת לדרך ולהגשים. מוזמנים לשתף אותנו בחלומות ובמסעות שלכם. #ממשיכים בראשית.